אתה גר בפאקינג חור. זה נכון. חור יפה, אבל חור ננדלס. תן סיכון. כן, שנייה, אני מסתנחרן על הרשימות שלי, ואני זוכר שהיה איזה פידבק. אני לא זוכר רק אם קיבלתי אותו בג'ימייל, או קיבלתי אותו ב... אם קיבלתי אותו בג'ימייל, זה בעיה מכיוון שיש לי כל כך הרבה הודעות GDPR באינבוקס. כן. טוב. יאללה, נתחיל. שלום וברוכים הבאים לנפולת של נמושות. פודקאסט כי נשבר הזין. הפודקאסט שבו אני, מוקס ממקום מושבי בפתי ברלין, מנסה, דווקא די בהצלחה נראה לאחרונה, לפתות את הארנב לעבור החוצה מישראל. חוצה מישראל, אני הארנב, וכל מה שמוקס אמר אמת לאמיתה. לפני כשבועיים, שלושה, ביקרת פה בביתי הצנוע שבפתי ברלין, במין מה שנראה כמו סיור הכנה או משהו בסגנון. אפשר להגיד שזה היה סוג של סיור הכנה? אני לא יודע אם זה היה סיור הכנה. זה היה כזה, מוקס אמר לי שיש לי מקום להתארח, ובדיוק הייתי צריך קצת חופש מהארץ, אז פשוט לקחתי את המחשב ועליתי על איזי ג'ט, ובום, אני בו. פאטי ברלין זה understatement. פאטי הפאטי של הפאטי. פאטי של הפאטי של הפאטי. כפר קטן ברמת החצור הגלילית. אבל היה כיף. בערב שבו הגעת, עשינו ניסיון הקלטה קטן, כן. בזמן שהמתנו לסושי שהגיע. ניסיון הקלטה הזה לא ממש הצליח, כי הסושי הגיע מהר מדי. נכון. אבל למאזיננו המעוניינים, אחרי שהפרק הזה ייגמר בתור בונוס, אני אסיף את מה שקלטנו אז. כן. ובוא לא נשכח את פונדק אסה. מקום מאוד קריטי. מאוד חשוב. פונדק אסה. שלום שמן. פונדק אסה זה אסף. הוא משתתף פעיל. בבקשה לא לדכא את המשתתפים הפעילים בפודקאסט. מלהשתתף באופן פעיל בפודקאסט. לפני שאנחנו נכנסים לביקור שלך פה, אני רוצה לעבור קודם על הפידבק שקיבלנו. לא דיברנו על הפידבק? דיברנו על הפידבק. דיברנו על פידבק שהיה השבוע שעבר, ועכשיו יש פידבק חדש. אתה שכחת, אני שלחתי לך. הפידבק הקודם הגיע מתפוח מהחלל החיצון, אם אתה זוכר. הפידבק היום מגיע מאיש מכדור הארץ. אוקיי. אני אקריא אותו כלשונו, כי זה מה שאנחנו עושים עם פידבק בפודקאסט הזה, למרות שהוא ארוך קצת, אבל אני בטוח שהמאזינים שלנו הבינו. והפידבק הולך ככה. בתגובה לפרק מספר 7 של הפודקאסט הידוע, נפולת של נמושות, אני מתכבד להעביר בזאת תגובה רשמית אל מערכת הפודקאסט מאת כבוד יושב ראש סניף דיזינגוף סנטר של מועצת הגלידה החדשה הלאומית. פתח ציטוט. בימים טרופים אלה, נדמה שלא רק במדינת ישראל, אלא שבמדינות בכל רחבי העולם, ואף במדינות אירופאיות שונות, גם בהן הפוליטיקה משתנה, הופכת רעילה גזענית, אנטי-זרית, אנטי-איגואנית, אנטי-גלידתית ואנטי-שמית מתמיד. לפני כחצי שנה, שבתי משליחות חשובה ביותר בנושאי גלידה, בעיר קופנהגן שבדנמרק. ונדהמתי למראה ולמשמע גילויים איסלאמופובים, הומופובים ורפטילופובים חדשות לבקרים, הן בפוליטיקה הולכת ומקצינה והן בחיי היומיום. גם מדבריו של קולגה יקר, אשר היה באותה התקופה בשליחות חשובה ביותר בנושא כאחים בשטוטגרט שבדרום גרמניה, אני למד שגילויים דומים ואף קיצוניים יותר הם נושא שבשגרה במחוזות אלה, לרבות גילויים אנטישמיים וגזעניים יומיומיים מפי עובדי לשכתו האירופאים. שלא לדבר כמובן על בעיותיו החוזרות ונשנות של מוקס 2000 עם שכניו. הרי, מקומות כגון ברלין או אמסטרדם או לונדון
אינם יותר מאשר במקרה הטוב איי שפיות קטנטנים באוקיינוס גזענות, ברקזיט ואוי לא האסלאם משתלט. ולכן האין זה אותו הדבר לשבת לרגל על רגל בבואה התל אביבית, ללגום שייק חלבונים ולהתעלם מהגזענים הסובבים אותה, כמו שלשבת לי ולשתות קפה פילטר בבואה דומה ביבשת קרה לי, זרה לי ומנוכרת לי בחול, ולהתעלם מגזענים אחרים שאינם טובים מהם. על החתום, איש. כמו כן, רצה להוסיף שכבוד יושב הראש נהנה עד מאוד להאזין לפודקאסט. כל הכבוד. אני רק רוצה לציין שאיש שברך אותנו בתגובתו המפורטת עד מאוד, חוזר ואומר את המילים האלה, גזענות. האם הוא בטוח שזה אומר מה שהוא חושב שזה אומר? למה הכוונה? לא יודע, הוא חוזר ואומר על, אתה יודע, גזענות, אנטי גואניות, אנטי גלידאיות, אנטי שמיות, פעם אחרי פעם אחרי פעם, כאילו, לא שאני מפקפק באמיתות דבריו, אבל כאילו שהוא מנסה לשכנע לא רק אותנו, אלא גם את עצמו, שהגזענות הזאת באמת קיימת. הגזענות קיימת, יש גזענות בכל מקום. השאלה לגופו העניין זה האם הגזענות בשלטון או לא. אני יותר מתייחס לסמנטיקה שבתגובה. אתה מפקפק ברצונו הכנה של המגיב להגיב בכנות? כן, אני חושב שמדובר כאן בטוקבקיסט לא זול, אבל שקצת מקצין את העניין. אתה חושד בטרוליות. אני חושד בטרוליות. בתור טרול אחד לאחיו הטרולים, אני יודע לזה עוד טרוליזם. נראה לי שכאן אנחנו, הטרול מנסה להוציא את המושג מהקשרו, וידי כך להגדיל את האפקט. איזה מושג? גזענות? כן, כן, יש גזענות. היא קיימת. אני לא חושב שמדובר ברמות כמו שמצוין בתגובה. זאת הרגשה שלי. באירופה. כן. כן. בקשר לזה אני מסכים. אין ספק שהשיח האירופה מתאסלמת הוא שיח היסטרי שהקשר לו למציאות הוא יחסית דל ורעוע. אין ספק שיש הרבה מוסלמים באירופה. ואין ספק שתמיד הייתה גזענות ואנטישמיות באירופה, זה לא חדש, אבל בין זה לבין ההיסטריה של השיח מסביב לתופעות האלה יש הרבה מאוד מרחק. אני רוצה רק להתייחס לזה, זאת אומרת, כמו שיש היסטריה לגבי תופעת אירופה מתאסלמת ויש שם המון פליטים וכן הלאה וכן הלאה, יחד עם זה גם יש את השיח של אירופה מתגזענת ויש שם כולם גזענים שם ונאצים ווואטאבר. זה גם איזשהו שיח שיוצא... אין ספק, אלה שני שיחים, מה רבים של שיחים? שיחים זה... אלה שני שיחים שלדעתי הם שני הצדדים של אותו מטבע, זאת אומרת, אלה שטוענים שאירופה מתאסלמת זה בדיוק הגזענים שעליהם הצד השני אומר אירופה מתגזענת. זה שני צדדים של היסטריה ששניהם לא במקומם. נכון, לדעתי. בגדול, אתה יודע, רוב האנשים פשוט רוצים לחיות את החיים שלהם, והם נמצאים במקום שבו הם נמצאים, ובמקרה זה אירופה. תשמע, יש גם את כל הנושא של ההצלחה של גופי הימין הקיצוני בבחירות ברחב אירופה. ועל זה אני אומר ש... אם אירופה מתגזענת, אז ישראל מגוזענת מעל ומעבר כבר שנים. ואם הגופי הימין הקיצוני פה תופסים באופן מחריד 10% מהקולות, בישראל הם כבר יושבים טוב טוב בקואליציה מזה 20 שנה. אז בוא ניקח את הדברים בפרופורציה. נכון, בוא ניקח את הדברים בפרופורציה, גם שם וגם כאן. Yeah. למרות כל הנאמר לאל, אני רוצה לדעות מקרב לב לאיש, על תגובתו הנרחבת. גם אני רוצה להודות לאיש על תגובתו הנרחבת, העיר את עינינו, וטוב שיש עוד תגובות כאלה, אני שמח. אני שמח שאנשים מגיבים לנו. כן, זה נחמד לשמוע שיש לנו קהל בכלל. כן, הייתי בטוח שאנחנו מדברים על עצמנו, ורק חברינו, משפחתנו וידידינו המאוד קרובים שומעים את זה. אבל, פי, סחתן.
כן, מסתבר שיש עוד שניים שלושה אנשים שמקשיבים. רגע, 5 שניות של תעופה עצמית. יפה, נגמר. אז בוא נחזור לטיול שהיה לך בברלין. איך היה? וואי, היה מגניב. לא רק בברלין, רגע, אתה עשית סיבוב חובק יבשת. עשיתי סיבוב חובק יבשת, הגעתי לברלין. זה לא היה מתוכנן בכלל, אבל ככה זה החיים שאתה עצמאי. אתה לוקח את הלפטופ, ופתאום אתה נמצא ביבשת אחרת, ואתה עושה את אותה עבודה. באופן מטורף, צירוף מקרים שלא צפינו אותו בכלל. דווקא בברלין, אחרי איזה 3-4 ימים, התחלתי להשתעל כמו מדרפאקר. מסתבר, וזה מגילויים שאני אחר כך, יש תופעת האביב בברלין. והאבק בברלין הוא לא כמו האבק בארץ. הוא אבק קטן יותר, שלא רואים אותו באמת. ועליי הוא השפיע קשה. באמת? כן. אני הייתי בטוח שזה השערות כלבים שהחניקו אותך. כן, גם אני חושבתי ששערות כלבים, אבל כל החיים שלי גרתי עם כלבים, ליד כלבים, מלטף כלבים, אף פעם לא הייתי אלרגי לכלבים. גם לא להמון שערות שלהם. זה יכול להיות לא כל כך סימפטי, אבל זה, לא לזה אני אלרגי. מה שכן, מסתבר שיש איזה קטע כזה. סיפרו לי על זה אנשים אחרים בברלין, שאתה לא מכיר. ואז הייתי בברלין, והיה נחמד, ואז נהייתי אלרגי, ואז עוד איזה חבר יקר שלא נציין את שמו כאן כרגע, כי לא שאלתי אותו, אמר לי, תשמע, אם אתה כבר כאן, אז בוא. ואז מצאתי את עצמי בלונדון, ותשמע, גם לונדון, זה אחלה מקום. כן, יש על לונדון. יש על לונדון, כן. אבל עם ברלין, אל תיפגע עם מה שאני הולך להגיד, אבל כבר ציינתי את העובדה הזאת, ברלין זה המקום של הריג'קטס, ללוזרים, לאנשים שהחברה פלטה אותם מכל מקום אחר בעולם, והם מצאו בית מחבק במקום הקר, המנוכר והחמים והנחמד הזה. אז לונדון זה לא ככה, בכלל לא. לונדון זה לא כמו ברלין רק באנגלית עם כדורגל. לא שחסר כדורגל בברלין. אני לא נפגשתי. לונדון זה מקום אולטרה קפיטליסטי, שהוא הרבה יותר אלים. אני אגיד לך מה, הייתי שם והרגשתי כאילו, אתה ראית מרוול, תור, רגנרוק? אני לא רואה מרוול. אוקיי, אז לא משנה, אז אני אספר לך בכל זאת. בפרק השלישי, שכאילו מרוול מורכב מסיפורים, אז יש את הסרט שנקרא תור, רגנרוק. ובתור, רגנרוק, תור והענק הירוק מוצאים את עצמם באיזה עולם, עולם שנקרא סקאר. וסקאר הוא, סקאר הוא מקום אגרסיבי, אלים, צבעוני, הייטק מטורף, שהכל אפשרי בו, ויש בו קרבות גלדיאטורים וכן הלאה. הגעתי ללונדון, זה הרגיש לי ככה. מהרמה של הצבעים של הטיוב ושל הרכבת, יש עוד כמה סוגים של רכבות, המון סוגים של אנשים, מכל מיני צבעים, מינים, צורות התנהגות ורמה סוציו-אקונומית, הרגיש מקום שצריך הרבה יותר להיזהר בו, מאשר ברלין. ברלין פתאום מרגיש כמו כפר קטן נחמד כזה, ואני לא מדבר על הכפר קטן נחמד שאתה גר עוד בו. אתה אמרת לי כשהיית פה בברלין שאתה מרגיש פחד להסתובב ברכבת, להסתובב באוטובוסים, אתה מפחד מאנשים בברלין. מתי זה קרה? אני אמרתי את זה נראה לי לפני 3 שנים. לא, אמרת את זה ביום השלישי שלך בברלין בביקור האחרון. נכון, היה שם איזה קטע ש... ישבתי ברכבת והגיעו איזה 3 פורטוגזים, נראה לי שזה היה פורטוגזים כי הם דיברו בשפה כזאת, שקוראים פצצות והתיישבו באיזה בוס של האסבן על איזה בחורה והתחילו לעשות בלגן. זה לא הגיע למצב שהם שלחו לידיים, אבל זה היה ממש לא נעים. זה היה אירוע לא סימפטי. ואז אתה מגיע ללונדון ואתה... זה רמה אחרת לגמרי. באיזה מובן? במובן... כאילו, לא ראיתי דברים כאלה, אבל הייתה הרגשה של הרבה יותר ראש בראש. לא, ראש בראש. זאת אומרת, אם בברלין מדובר על... יש את הרסטמנים נגד ההייטקיסטים, האנרכיסטים נגד הנאונסים, המאגרים מכאן נגד התושבים המקוריים,
כאילו זה די דיכוטומי וברור, זאת אומרת, זה כל ההתנגשות שם. בלונדון זה פשוט כולם נגד כולם. ככה הרגשתי. צד שני, שלא תביא לו נכון, היו שם, יש שם מקומות מדהימים במקום הזה שנקרא לונדון. זה פשוט הרבה יותר מורכב. אוקיי, אני מקבל את זה. אתה זוכר מה אני אמרתי לך כשאמרת לי שאתה מפחד מאנשים בברלין? לא, אבל אני יודע שזה בעיה שלי שאני מפחד מאנשים. אני אמרתי לך שזה מפתיע אותי מאוד מכיוון שאני כל כך נהנה מזה שאני לא מפחד פה לעומת איך שאני מרגיש בישראל, כשאני באמת לא מדבר עם אנשים ולא מסתכל לאף אחד בעיניים מהפחד. אוקיי. שזה אולי תגובה לזה שביליתי את ילדותי בלהתחבא מהארסים שלא הכניסו לי מכות כל בית ספר, אבל כשאני בארץ אני באמת מרגיש כאילו מילה לא נכונה יכולה להביא לי למכות, לדקירה. אני לא רוצה לדבר עם שוטרים כי אני יודע שהם יכולים להכניס לי מכות, אני רוצה לדבר עם אף אחד בעצם. וכל הזמן אנשים דוחפים ונדחפים נורא כל הזמן אתה מתגונן, שלא לדבר על זה שאתה צריך כל הזמן להתגונן שלא ידפקו אותך במחיר, שלא ידפקו אותך בעסקאות, שלא ידפקו אותך בכל מיני דברים, כי כל הזמן אנשים שם בשיטת מצליח 24/7, אז אתה תמיד צריך לפתוח את העיניים שלך וכל הזמן להיות זהיר בכל מה שאתה עושה, זה סוחט. אני חושב שמה שאתה מדבר עליו, שיטת מצליח, בוא נתייחס לזה ספציפית לנושא הזה, אני מרגיש ששיטת מצליח זה כל העולם, ספציפית בברלין לא. לא יודע, אני חושב שפה זה פשוט לא מצליח להם כל כך, כי הכל כל כך תחת רגולציה והכל כל כך מסודר ומתויק ומנוילן, שהשיטות מצליח פשוט לא מצליחות, אז הם לא כל כך מנסים. אני לא חושב. אני אגיד לך גם למה, אני אתן לך דוגמה ששמתי לב אליה בטיול הנוכחי. בברלין אתה קונה כרטיס שבועי, חודשי, שנתי, יומי, whatever, ואז אתה עולה לאוטובוס, ואתה פשוט עולה לאוטובוס. אתה לא צריך להראות לאף אחד שום דבר, נכון? לא מדויק. זה מן הנימוס להראות את הכרטיס שלך. אני אף פעם לא הייתי צריך להראות כרטיס, ותעזוב את האוטובוס. יצאת לא מנומס. אוקיי, לא ידעתי את זה אפילו. אבל נגיד, לרכבת, אתה פשוט נכנס. כן. אף אחד לא בודק שאתה יכול להיכנס לשם, אוקיי? בשביל זה יש פקחים. כן, אבל אני לא זוכר אם אולי פקח אחד ניגש אליי במשך כל השבוע וחצי שהייתי שם. אז דה פקטו הם לא בודקים. אתה יכול להסתובב במרכז, אני לא יודע באזורים שלכם, אבל אתה יכול להסתובב במרכז חודשים בלי לשלם בכלל כלום, אף אחד לא בודק אותך, כי מצפים שכולם יתנהגו יפה. בסדר? לעומת זאת, שנינו יודעים מה קורה בארץ, אתה עולה לאוטובוס, אתה צריך להעביר כרטיס, לרוב אתה גם עובר דרך הנהג, יש מספר קווים שזה כבר לא עניין. האמת היא שכבר אין לי שם שמושג מה קורה בארץ, כל פעם שאני שומע דברים שאסרו לדבר יותר עם הנהג, שיש כל מיני מכונות אלקטרוניות, שיש רב קווים שאי אפשר לטעון, אי אפשר לשלם יותר במזומן, אף אחד לא יודע, אני כבר מבולבל לגמרי, אני לא יודע מה קורה יותר בארץ עם הדברים האלה. אז אני אספר לך, בארץ יש מעט קווים שאתה לא אמור, אתה לא אמור לדבר עם הנהג ואתה אמור בכלל להעביר את הכרטיס בלי להפריע לו, וזה מעט מאוד קווים, ויש עוד איזה, ורוב שאר הקווים וכמובן הרכבות, כדי כשאתה עולה לאוטובוס או לרכבת אתה צריך להעביר, ויש הנהג מבצע את הביקורת האם יש לך כרטיס או לא ברגע שאתה עולה, נכון? וברכבת אתה נכנס, אתה צריך להעביר כרטיס. לא מיוחד להיכנס לרכבת בלי שיש לך כרטיס. יש שער אלקטרוני. אותו דבר גם יש בלונדון. אתה לא יכול לעלות לרכבת אם אין לך כרטיס. זאת אומרת, יש שם שער כזה שאתה צריך לקפוץ מעליו כדי להיכנס. אותו דבר, אני יודע שלפני כמה שנים הייתי בניו יורק, זה אותו דבר בניו יורק. בכל מקום בעולם זה עובד ככה. אוקיי? בברלין לא. למה? כי בברלין הם סומכים אחד על השני שלא לא לעבור את הקטע הזה. וזה מה שהתחלתי להגיד לך. שיטת מצליח לא עובדת בברלין בגלל שהם כולם הם מושמעים. האנומליה היא לא ישראל, האנומליה היא ברלין או גרמניה, לא בדקתי מקומות אחרים בגרמניה. זה מה שאני אומר. אני מניח שזה אותו דבר בשאר גרמניה.
אני לא זוכר איזה מדינה זאת הייתה, בטח אפשר לגגל את זה ולהסתכל, אבל אנחנו לא באמת בקטע של לתת אינפורמציה עדכנית ומדויקת בפודקאסט הזה. זה מדינה באירופה, בסביבה, לאחרונה הורידו את המחיר בתחבורה ציבורית באופן כללי לאפס. אסטוניה. אסטוניה? כן. איזה מגניב. אבל אסטוניה היא מדינה, היא מדינה סופר עשירה, ניתה מדינה סופר עשירה בגלל שטלין ניתה מעצמת הייטק. אני מניח שיש שם הרבה תקציבים, אז אתה יודע, הם יכולים לעשות את זה. אני מניח שהדבר הזה יתפשט. אני לא בטוח אם זה לכולם, נראה לי זה רק למי שיש לו תעודת תושב שם. אבל זה כן, זה משהו מבורך. אני לא יודע, אבל אני לא אתפלא לראות את זה מגיע לגרמניה בעשור הקרוב מתישהו. אני גם לא אתפלא. אבל מה שאנחנו מדברים עליו, זה ששיטת מצליח עובדת בכל העולם. שיטת מצליח עובדת בישראל, היא עובדת בניו יורק, היא עובדת באנגליה, היא עובדת בהודו, היא עובדת בסין, היא עובדת בכל מקום בעולם אתה צריך להילחם עם אנשים על המקום שלך. בגרמניה לא. בגרמניה אנשים מנומסים ומעבר לסטנדרט האירופאי. לא נראה לי שזה נימוס, זה יותר עניין של נורמות התנהגות בין אדם לחברו, אני יודע. נכון, אבל הנקודה המרכזית היא לא שישראל היא הבעייתית כאן, הנקודה המרכזית היא שגרמניה היא הילד המצטיין. זה מצד אחד. מצד שני, כן, ישראל היא מקום מאוד גזעני, ואתה נראה חרג בנוף, אוקיי? עם אני לא יודע אם זה בסדר מצדי לציין, אבל עם השיער הארוך ועם השוואל, ואפילו עם החיוך, זה לא משהו שאנשים רוצים לראות ברחוב. אתה תהיה מסופר ותלבש ג'ינס וטישרט ותראה רציני ועצוב או כועס כמו כולם ואז לא יתפלו אליך. אני יודע שזה מגוחך מה שאני אומר, אבל זה המצב בישראל. על איזה דברים רצינו לדבר בנושא של הפחד שלך מישראל? מלחמות? מיסים? אוקיי, אבל מה שרציתי להגיד זה שהפחד שלך בישראל הוא מרגיש לי כאילו שהוא מבוסס על אירועים שקרו בעבר הרחוק, כשהיית ילד, לפי מה שאתה אומר, או כל מיני דברים, זאת אומרת, אני לא מדבר על אלימות משטרתית, אני מדבר על אלימות בין שני אנשים שווי מעמד, כל מיני דברים שאתה שומע מחברים. זה לא כאילו שבאמת מישהו עצר אותך פעם באמצע הרחוב ויהיה לדקור אותך, נכון? אחרי שעברת את גיל 25. שמע, הזיכרון שלי הוא בבינה שוויצרית, אבל היו מקרים שחששתי לחיי, אולי במקרים מבוססים יותר או פחות במציאות, אבל הפחד היה אמיתי. נכון. מצד שני, הנקודה היא שכשאתה מהגר, הפחד הוא אמיתי, כי כשאתה מהגר, אתה לבד. אין את כל מנגנוני ההגנה הקבועים של אני נולדתי כאן ויש אנשים שאני מכיר ואני יודע איך הדברים עובדים, ולכן כשאני מסתכל על הפחד שלי, שיכול להיות שגם הוא בלתי מבוסס כי אנשים נורא נחמדים בברלין וכל בן אדם שאתה יודע שרוצה לשאול אותו משהו בניגוד ללונדון אתה יודע ממש עזר לי עד קצה גבול היכולת, בסדר? כשאתה מאגר או תייר באיזשהו מקום אתה הרבה יותר חשוף ולכן הפחד הוא הרבה יותר אמיתי. אני פה מרגיש כאילו קיימים מנגנונים להגן עליי בתור בן אדם באשר אני אדם. זאת אומרת, אם דפקו אותי במחיר באיזשהו חנות, לדוגמה, אז יש לי לאן ללכת. אין לי שם של מושג לאן ללכת, אבל אני בטוח שגיגול זריז ישלח אותי למקום הנכון להגיש תלונה, וכל עובדה שאני גם מקבל את הכסף שלי חזרה. לעומת זאת בישראל אני מרגיש כאילו אני נטול הגנות לחלוטין. אם מישהו באתי לו לא טוב בעין, אני בשטח הפקר, אף אחד לא ידאג לי. המשטרה לא דואגת לאף אחד חוץ מלעצמה, וגופי הביקורת הם כולם מושחתים ברמה כזו או אחרת ולא ינקפו אצבע לטובתי אם אני לא אשלם מאף גם להם. אז אני בעצם עבוד לי, אם מישהו אני בא אליו לא טוב, אין לי ללכת עם זה. אני לא בטוח שההרגשה הזאת נכונה גם לגבי גרמניה. דוגמה, אני קניתי אצלכם סים שעבד בערך כמה ימים ואז הוא החליט לשבוק, או לחילופין החליט להתחבר קצת פחות. לא, עם מי לדבר. בדקת? שאלת? שאלתי חברים ואמרו לי שעבוד לי.
יכול להיות שהייתי צריך לעבוד קשה בשביל זה, ואז זה היה כן מוחזר לי. אז אני אומר לך שאם היית שומר את החשבונית, היה לך מה לעשות. אוקיי. אתה מכיר את הסיפור שלי עם אוזניות? לא. זה לא סיפור מאוד מתוחכם. העניין הוא שלא היה לי אף פעם זוג אוזניות שכשאני משתמש בו בצורה יומיומית, בנסיעות, הלוך ושוב, אני משתמש בהם הרבה בעבודה, אני צרכן מאוד גדול של אוזניות. לא היה לי זוג אוזניות ששרד יותר מאשר חודשיים שלושה. מצאתי דגם של אוזניות שעובד עבורי, שיש עליו אחריות לשנה. כל פעם שהוא התקלקל, הייתי הולך עם החשבונית המקורית, מחליף אותם, ממשיך להשתמש בהם לעוד חודשיים. היו מתקלקלות עוד פעם, היו מחליפים לי אותם בלי לשאול שאלות, בלי לחשוב פעמיים, פשוט בגלל שהגעתי עם החשבונית. איזה ישראלי אתה, יאללה. לא ישראלי, כי זה... בטח שכן. זאת האחריות, זה המשמעות של האחריות. כל עוד זה באחריות, הם מתחייבים להחליף לך אותו כשזה מתקלקל. זה... אבל עשית לזה אביוז. זה לא אביוז. אני משתמש בהם כמו שהם לא יודעים להשתמש בהם. אני לא פתחתי אותם עם מברג, לא סרקתי אותם לאש. השתמשתי בהם, נכון, אני משתמש בהם בצורה, בוא נגיד, אינטנסיבית. אבל לא עשיתי שום דבר שיוציא אותם מהאחריות, אחרת לא, הם מחליפים לי אותם. אז אני מבקש ממך להתעניין עם חבריך הגרמנים ולהציג לפניהם את המקרה. שכבר כמה, ארבע, חמש זוגות אוזניות אתה החלפת בצורה הזאת? נגיד. שאלת מה הם היו עושים בסיטואציה הזאת. ולדעתי הם לא היו עושים את זה. אוקיי, אני אשאל. בפרק הבא, אני רושם לעצמי פה, בפרק הבא אנחנו הולכים לדבר על מה החברים הגרמנים שלי אמרו על האוזניות שלי. כן. סבבה? סבבה. בסדר, בוא נראה. אני אומר לך, אם הייתי משתמש בזה כדי להשיג דברים בחינם, לקחת, להשתמש ולהחזיר אחרי 24 שעות בשביל לקבל החזר כספי, אז אני מבין, אני מסכים אותך, זה דבר נורא ישראלי לעשות. אבל להשתמש באחריות, כי יש לי אחריות על זה. גם שלושה חודשים. השתמשת בבגד שלושה חודשים, הוא נקרא, אז אתה מחזיר אותו לחנות למרות שיש עדיין אחריות? אני לא חושב שעל בגדים אתה תקבל אחריות של שלושה חודשים. אוקיי. בכל מקרה, מה שאני מנסה להגיד, זה ש... הלו? הייתי? נגמרה לי הבירה. אוי אוי אוי, אני לא שותה בירה עכשיו. אולי אחר כך. זה מה שעוד רציתי להגיד באופן בלתי תלוי במה שאנחנו מדברים עליו. תקשיב, הייתי שלושה שבועות בחול. שלושה שבועות הייתי שיקור. למה זה לא מפתיע אותי? כי אתה יודע, זה שם, מה תעשה? זה לא שבארץ אין לך בירה. נכון, אבל בארץ... זה עוד משהו שאמרתי למספר חברים במהלך הטיול... טיול, לא יודע אם אפשר לקרוא לזה טיול. כשאתה בארץ, הארץ מקרקעת אותך. הארץ מנרמלת אותך. זאת אומרת... היא מצד אחד חותכת לך את הכנפיים ואתה יודע, מדקת לך את היצירתיות ואתה תקוע בשגרה הזאת של יום כן יום, בית עבודה, בית עבודה, בית עבודה או מה שזה לא יהיה ואתה נשאר באפור. מצד שני, כשאתה נמצא בחול, אתה יכול לנסוק ולהתרסק נורא, נורא קשה. זאת אומרת, שום דבר לא מקצץ לך את הכנפיים. אף אחד לא יבדוק אותך, מה קורה איתך. אני לא חושב שזה הבדל בין ישראל לחול, אני חושב שזה הבדל בין בית וחופשה. אני לא חושב, כי בישראל אנשים דוחפים את האף. ובמקום אחר אנשים נותנים לך את הספייס. אתה רוצה שהם יתערבו לך, אתה תבקש. הם לא יתערבו לך בלי שתבקש. וזה, אתה יודע, זה גם נוגע, גם כשהבית שלך נמצא במדינה זרה, זה כבר לא חופשה. לא. אוקיי? אני לא מדבר על מה שאני עברתי, אני מדבר על מה שכל מיני אנשים אחרים שראיתי, present company excluded, אבל אולי לא excluded, בחול אתה ממציא את עצמך מחדש. לטוב ולרע. זה בהחלט הזדמנות להמציא את עצמך מחדש. כן. אני חושב שזו הזדמנות נהדרת להמציא את עצמך מחדש. נכון. לא יודע מה להגיד לגבי זה. עוד נראה לי שכחיסיתי את הנושא. פום פדום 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 פדום. פום פדום פדום פעם. פינק. בכל מקרה, אני לא יודע למה אתה מפחד בארץ,
אני יודע בצורה די משמעותית למה, מתי אני הייתי צריך לפחד בחול, ובוא, זה לא שאני מפחד ובגלל זה אני נשאר בתוך הקונחייה הפרטית שלי, אני מפחד, ואז אני הולך ועושה את מה שאני מפחד ממנו. אתה יודע, גישה בריאה והרסנית שכזאת. אני בעד, אני תמיד בעד לעשות את הדברים שאתה מפחד מהם, בגלל זה אני הלכתי להיות מוזיקאי והלכתי להופיע. כי זה מה שהכי מפחיד אותי. אבל עכשיו אתה לא מופיע. לא, ולא בגלל שאני לא רוצה, פשוט בגלל שזה לא שלב הזה בחיים שלי. ותם יגיע. אני אציא עוד אלבום ואז אני אצא לסיבוב הופעות אולי. אני אמצא לעצמי נגנים. אוקיי. כי נגיד, אם היית גר בארץ, אני מניח שהיה לך הרבה יותר קל להגיע להופיע במקומות כאלה ואחרים. כן, אני מניח. למרות שגם פה לא חסרים וניוז, אתה יודע. רק אני אשל לחפש. כן. אני יכול להגיד משהו אחר לגבי כל העניין הזה של הגירה. אני למדתי שמסתבר שזה לא כזה קשה כמו שחשבתי. זאת אומרת, כולם מדברים על זה שנורא קשה למצוא דירה בברלין, שלא לדבר על לונדון וזה, במקומות אחרים. מסתבר שזה לא כזה קשה. יש כל מיני מקומות שבהם אתה יכול לזכור דירה במרכז ברלין, תמורת סכום נוסף מסוים. אתה יכול לזכור דירה מרועטת, כולל אינטרנט, כולל הכל, פשוט להיכנס למספר חודשים עד שאתה מתארגן בצורה אחרת. קוראים לזה וגה בדולים. לא, לא וגה. אני לא מדבר, על וגה זאוכט, או איך שזה, איך שומרים את זה, שאתה יכול למצוא שם סאבלטים. אני מדבר על, יש איזה אתר שנקרא Coming Home, נראה לי. וגה זה לא שם של אתר, זה שם של, זה פשוט קיצור ראשי תיבות של שכירות לתקופה קצרה. אוקיי, אז לא, אני מכיר את ה-Vegas Out הזה שאורך שקוראים לזה. לא מכיר. ששם אתה פשוט מחפש טאבלטים. אבל לא, ראיתי מספר אתרים שבהם פשוט מציגים לך כל מיני דירות, שאתה יכול להיכנס מעכשיו לעכשיו או עוד חודש. הדירה מגיעה, אם זה חדר, אם זה שלושה חדרים, whatever, היא יותר יקרה מהמחיר שהיית משיג את הדירה הזאת בשכירות רגילה שהיא לתמיד, אבל היא מגיעה מרועטת לגמרי, מגיעה מה שנקרא חם, זאת אומרת כולל את כל החשבונות, כולל גם אינטרנט מותקן, ואז זה נותן לך סוג של שהות שבה אתה יכול להתאקלם במקום, ואתה לא צריך, כמו שנגיד לפני כמה שנים אנשים שהיו עוברים לברלין היו צריכים להעביר את זה שלושה חודשים ולעבור מסאבלט לסאבלט לחפש את עצמם. היום זה אתה פשוט מגיע, אוקיי, תשלם קצת יותר. למצוא איפה לישון בברלין, לא בעיה. באמת לא בעיה. למצוא מקום להניח את הראש לתקופה של שבוע עד חצי שנה, אתה תמצא מקום. אבל להניח את הראש, תגדיר להניח את הראש. מקום לגור. לגור על שפה של חברים או לגור תמורת תשלום בחדר משלך או דירה משלך? כי אתה לא רוצה שיפריעו, שאתה יודע, קאוטסרפינג זה נחמד ואני מוכר לכם תודה והכל, אבל אתה לא באמת יכול לבנות ככה חיים על קאוטסרפינג. אתה תמצא גם כזה וגם כזה אם תחפש. מה שאני אומר זה שלמצוא דירה, שכירות לטווח ארוך, זה כבר יוצר סיפור. יש אנשים שאני לא אנקוף בשמם כי לא שאלתי אותם. אנשים שאני מסייע להם למצוא את מקומם פה בברלין, שחיפשו הרבה למצוא דירה לטווח ארוך, ומצאו אחת, וקבעו תאריך להיכנס לדירה, ושלחו חבר שלהם שגר פה בברלין לראות את הדירה ולוודא שהיא קיימת ולדבר עם הבעל בית, וקנו כרטיסי טיסה על התאריך שלפני שהם נכנסים לדירה. ופתאום חודשיים לפני התאריך של הכרטיס טיסה, הבחור אמר, סליחה, גדרים הנוכחים רוצים להישאר קצת יותר הזמן, אז העסקה מבוטלת. ועכשיו הם צריכים לעשות את אותו סיפור עוד פעם. עכשיו, נכון שהם יכולים להגיע לברלין ולמצוא, כמו שאמרתי, מקום להניח את הראש, ולחפש פה זה יותר קל מאשר לחפש משם. ועדיין, זה לא תהליך קל, כי באמת יש מצוקת דיור בברלין. יש מצוקת דיור בכל הערים הגדולות בעולם. אוקיי, אז מה אתה בעצם אומר? אני אומר שיש להבדיל בין למצוא מקום לישון לבין למצוא שכירות לטווח ארוך. אבל זה לא מקום לישון. אי אפשר להתחיל את החיים שלך במקום כשאתה בעצם כל שבועיים צריך לעבור דירה. זה לא לעניין, כי כל מעבר דירה כזה, גם אם מדובר רק להכניס את הדברים לשתי מזוודות ולעבור לחדר אחר,
הוא טראומטי, אתה יודע, אתה יכול לעשות את זה כשאתה בחופש. זה נורא קשה לעשות את זה כשאתה, אתה יודע, צריך להגיע ב-8-9 לעבודה שלך. או אם אתה צריך לעשות איזושהי עבודה מהבית כל הזמן, אז אתה יודע, פתאום להיכנס למערבולת הזאת של להעביר את כל הדברים שלך לדירה חדשה, בגלל שפתאום נגמר הסאבלט, זה סרט. מה שאנחנו עשינו, מה שאני לא ממליץ לאף אחד לעשות, אבל מה שאנחנו עשינו, היה למצוא Airbnb לשבוע הראשון. במהלך השבוע הזה למצוא וגה של חודשיים שעברנו אליו, ואז במהלך החודשיים האלה לעשות חיפוש דירה אינטנסיבי, שלמיטב זיכרוני לקח בסופו של דבר 3 חודשים, והיינו צריכים להאריך את הווגה שלנו גם, מה שהיה סיפור במהלך הזמן הזה למצוא דירה לטווח ארוך. הכי טוב זה למצוא דירה לטווח ארוך מישראל, אבל זה לא פשוט. מה שאני ממליץ לעשות זה כנראה למצוא וגה לתקופה של 3 חודשים בערך, ובמהלך התקופה הזאת למצוא דירה. זה כנראה יהיה אופטימלי. אז זה מה שהתחלתי להגיד לך. זה מה שהתחלתי להגיד לך. זאת אומרת, בניגוד למצב שכשאתם עברתם לשם לפני כמה 4 שנים, של למצוא וגה היה מסובך, היום למצוא וגה הרבה יותר פשוט, וגם לתקופות יותר ארוכות. אז בוא בשביל המאזינים שלנו, אם הם מעוניין, אם אתה מכיר את האתרים האלה, תגיד את השמות שלהם שוב. אני מכיר רק אתר אחד, סליחה, אני מכיר 2 אתרים. אחד זה וגזאוכט, או איך שכותבים את זה. אנחנו ניתן את הלינקים האלה בשואו נאוטס, בדיסקריפשן של הפוד. ועוד אתר שראיתי נקרא Coming Home, שאני לא זוכר בדיוק איך היו את הספציפי שלו. זה אתר עולמי או גרמני? אני ראיתי בגרמניה. Okay. ששם, אתה יודע, במקום, אם מדובר על דירה שהייתה עולה לך ברגיל, סביב ה-800 או 1,000 יורו, אתה תשיג אותה ב-1,500 יורו. זה טוב להתחלה. כן, okay. זה לא שכר דירה לטווח ארוך, אתה לא תעמוד בזה. נכון, נכון. אבל מצד שני, זה מעכשיו לעכשיו, והכל מרועת. מה שנקרא, אתה נכנס לא לבית מלון, כי לא מחליפים לך את השמותרים, אבל אתה נכנס למקום, כאילו כמו copy paste. מה שנקרא, חיפוש נהיה יותר נוח. בדיוק, ואז אתה לא צריך לישון על ספות של כל מיני אנשים, ואתה לא צריך להתחיל להעביר כל שבועיים את הדברים שלך ממקום למקום, בגלל שנגמר לך סאבלט, ולרוב מדובר על דירות רגילות. מה שכן, אני לא בטוח שכל מאזיננו יהיו סבבה עם 1,500 יורו לחודש, זה קצת הרבה. Speaking of דברים. כן. דיברנו כשהיית פה על למצוא אחסון בישראל. כן, אוקיי. אז התקדמת עם זה? לא, אני יודע איפה היחסון, פשוט לא, לא, לא ביצעתי את הנושא הזה של היחסון. יש חברה שנקראת, וואי, אולי אנחנו צריכים לקבל מהם כסף. סתם. יש חברה שנקראת אביה. כמו הקיץ של. שמספקת מחסנים. בכל מיני מקומות בארץ, נראה לי שהכי קטן שלהם, יש להם איזשהו משהו ממש קטן, אבל המחסן לאורך זמן, זה משהו כמו 4 מטר רבוע, שזה בערך כמו, נראה לי, 1.20 מטר על 1.20 מטר על גובה 3 מטר. נראה לי יש להם מחסנים בראשון ועוד איזה מקום, אולי ראשון, נתניה ועוד קיבוץ הראל. שהדבר הזה, זאת אומרת, באזורים שקרובים למרכז, זה יעלה לך משהו כמו 300 שקל לחודש, והאזורים יותר רחוקים מהמרכז, יעלה לך משהו כמו 200 שקל לחודש, וזה לטווח ארוך. אז זה מה שנקרא למי שאין לאן איפה לאחסן את הציוד שלו בזמן שהוא בחול, ולא רוצה להפיל את זה על הורים וחברים, ולא רוצה להתחיל מאפס כשהוא חוזר לארץ, אז זה גם פתרון. צד שני, שוב פעם, כסף 200 שקל בחודש זה לא סכום קטסטרופלי, אבל זה עדיין, זה כבר סכום. זה נכנס לעוד כל הסכומים שצריך לשלם כשעוברים לחול. רוב האנשים שאני מדבר איתם כחלק מהפעילות שלי בנושא העמותה לעידוד ההגירה, נוטים דווקא לכיוון היארד סייל כשהם מתכננים לעבור, לא לכיוון האפסון. אבל אני מבין שלך יש דברים שאתה לא מעוניין למכור. תראה, את הסלון המג'ייף שלי והמיטה המתפרקת שלי, אני לא חושב שאפילו אני אוכל למכור אותם, זה יהיה יותר כמו למסור אותם. לא נראה שיש לי יותר מדי דברים בבית שאני ארצה למכור.
זה יהיה יותר כמו מי רוצה לבוא לקחת. בבקשה, בבקשה, תיקחו את זה כי אני מרחם על הרחוב. זה ברמה כזאת. לא, אבל יש כל מיני דברים בבית שלא בא לך לזרוק לרחוב. והכסף שתקבל עליהם הם, הוא מינורי, הוא מינורי. או נגיד אם יש לך מכונת כביסה ואתה לא רוצה לקנות חדשה ב-3,000 שקל כשתחזור. תודה. אז זה סוג של פתרון. לדעתי, אבל רוב האנשים הם לא במצב שלי. רוב האנשים פשוט יש להם איזה מחסן אצל ההורים שהם פשוט יכולים לזרוק לשם הדברים. אתה מתכנן לחזור? תראה, לשרוף את הגשרים כשאתה יוצא מאיזשהו מקום זה לא הדבר הכי חכם בעולם. אתה פשוט שומר את האופציות פתוחות. אם אני אעזוב את הארץ, אז אני מעדיף להשאיר את האופציות פתוחות. עד כדי רמה של לסבלט את הדירה כדי לפחות לכמה חודשים לפני שאני יודע שאני אמצא שם לנצח. אין דבר כזה לנצח. נכון, אבל יש שנים, יש טווח של שנים, יש טווח של חודשים ויש טווח של עשרות שנים. אז לפני שאני יודע שאני נשאר שם שנים, אני לא בטוח שאני נשאר שם. אתה יודע, אני סובל מקור, וחורף אחד בקוביית קרח שלכם יכול להרוג אותי. כן, זה היה מצחיק. בשביל המאזינים שלנו אני רוצה לצייר לכם ציור. הארנב בא לברלין בשיא האביב, כשהכל שמשי ופורח וירוק ונהדר, ולא יכול היה לצאת מהבית בלי בערך 3 חוות וכובע וצעיף וחמצבר וכפפות. לא, לא היו כפפות. לא היו כפפות, בבקשה, בלי הלעזה. זה היה היסטרי לראות אותך. נכון, אני והיוניקלו שלי. אני, אהוד ברק והיוניקלו. אהוד ברק? אהוד ברק, זה סימן היכר שלו לאחרונה בארץ. יוניקלו. כן? כן. אגב, אני רוצה להמליץ, יוניקלו זה אחלה מעיל. בתור ביטנה. הוא אחלה מעיל בתור ביטנה. זאת אומרת, אתה צריך איזשהו מעיל מעליו. יש להם כל מיני דגמים, לא? כן, אבל הם מכוערים, רצח, והם לא עוטמים מהרוח. הם פשוט מאוד מחממים. אז נגיד אם יש לך איזה מעיל גשם או מעיל אור או מעיל דמוי אור, אתה רוצה ללכת איתו, אבל הוא דק לך מדי אם אתה ארנב, אז תשים יוניקלו ועליו תשים את המעיל הזה ואז אתה מחומם. המוח היהודי עושה לנו פטנטים. ארנבים צריכים את הפרווה שלהם. ארנבים צריכים את הפרווה שלהם, גם אם היא באה בתוך כהולופייבר בתוך מחלים של פוליאסטר. אמרת לי שקיבלת הצעת עבודה בחול. לא קיבלתי באמת הצעת עבודה בחול. מה זאת אומרת? היה איזה חבר שהיה צריך מישהו שיתכנת לו משהו. זה לא בדיוק מה שאני עושה לרוב. אז פשוט דיברנו על זה. תודה. אני פשוט אוהב להעצים דברים כדי לקבל את הממד הדרמטי. אל תיקח ברצינות כל מה שאני אומר. אתה אמור להכיר אותי כבר מספיק אחרי כל השנים האלה. מוקס. אני מכיר אותך, אני יודע לא לקחת ב... יותר מדי ברצינות את כל מה שאתה אומר, אבל המאזינים שלנו לא, הם עלולים עוד לחשוב שאתה רציני. נכון, אבל המאזינים שלנו גם מכירים אותי, נראה לי. אז זהו, אז לא באמת הייתה הצעת, יש דיבורים על... יש כל מיני דיבורים, אבל אין שום דבר קונקרטי. הבנתי, היה ויהיה משהו קונקרטי, אתה תחשוב על לחזור להיות שכיר, אם זה אומר relocation? תראה, זה משהו חשוב מאוד שהבנתי. אחת מהאפשרויות זה להגיע לאנשהו, ו... להמשיך לעשות עבודה פרילנסרית מחול על פרויקטים שנמצאים בארץ או בחול או whatever, אבל מסתבר שהרבה יותר חכם אם בן אדם רוצה להגר למדינה ספציפית ולהתמודד עם מנגנוני הנדלן כמו לשכור דירה וביטוח רפואי ו whatever, לחזור להיות שכיר. כן, שופה, ואני מניח שכל נושא של הביטוח רפואי בא לך הרבה יותר בקלות, אם אתה שכיר, ויש עוד כל מיני דברים, אתה יודע, מלא בירוקרטיות. ברלין זה, אירופה בכלל, זה בירוקרטיות, בירוקרטיות על גבי בירוקרטיות, שדרך אגב, בברלין הם עובדות, שזה מאוד יפה. אני לא בטוח שבשאר מדינות אירופה זה עובד כל כך יפה, אז יש יתרון ללהיות שכיר, ולא רק נגיד להיות, שיהיה לך כסף כפרילנסר קבוע, אז זה בהחלט... בהחלט צריך לשקול את זה. אני לא בטוח שאני אוהב כל כך את ההרגשה הזאת, כי דווקא מאוד נחמד לי להיות ברשות עצמי. יש הרבה עבודות פה בגרמניה שהן עבודות חוזה מוקצב בזמן.
אתה מכיר את הנושא? לא. בישראל זה נהוג שאם שוכרים אותך לעבודה, אז שוכרים אותך באופן בלתי מוגבל, ואז מפטרים אותך באופן בלתי מוגבל. זאת אומרת ש... אתה אף פעם לא יודע כמה זמן אתה הולך לעבוד במקום מסוים, וההנחה היא שתמשיך לעבוד עד שיפטרו אותך. פה מחליטים מראש, או שסוחרים אותך לתקופה בלתי מגבלת, שאז מאוד מאוד קשה לפטר אותך, או שסוחרים אותך לתקופה מוגבלת מראש. זאת אומרת, אומרים לך, אנחנו לוקחים אותך לחצי שנה, אחרי חצי שנה אפשר לדבר עוד פעם על להמשיך את החוזה. ויכול להיות שעבורך, זה יכול להיות, יכולה להיות אופציה טובה, מכיוון שאז אתה יכול לקחת עבודה מוגבלת, נגיד לחצי שנה, להגיע, לעשות את כל ההגירה במוד של שכיר, שמשים לשלך את כל הבירוקרטיה, אחרי חצי שנה נראה מה אתה מעדיף לעשות. אז יש לי שני דברים להגיד לגבי זה. הראשון הוא, שזה עדיין ידרוש ממני להיות שכיר. כן. וזה לא משהו שאני רוצה לעשות. כן. ויחד עם זה, זה גם לא, זה אפילו מה שנקרא שכיר סוג ב', כי גם המעבידים שלך, בתור שכיר לתקופה מוגבלת, הם יודעים שאתה שכיר לתקופה מוגבלת, אז, אז עם כמה שחוקי העובד הם חזקים בגרמניה, הם עדיין שמים עליך זין. כי אתה בא ואחר כך אתה הולך. הם לא צריכים לפתח איתך יחסים לאורך זמן. צריכים פשוט להיות קורקטים, וזה פחות כיף. זה דבר ראשון. והדבר השני, אם אני מבין נכון את שוק העבודה בגרמניה, המעמד שלך בתור שכיר לתקופה מוגבלת גם ייראה רע בשופה, שאם מאזיננו לא יודעים מה זה, זה בעצם הוכחה שיש לך בעצם תזרים מזומנים קבוע, ואתה יכול לעמוד בדרישות הכלכליות של דוגמה לשכור דירה. אז אני מניח שאם אתה עובד לתקופה מוגבלת, הדבר הזה כתוב בתוך השופה. זה עדיף על פני להיות עצמאי מבחינת השופה. אני חושב, נכון. אבל אני לא חושב שיש לזה יתרון יחסית ללכת למקום עבודה, להתחיל לעבוד, וחצי שנה אחר כך פשוט להגיד להם טוב ביי. זה נכון, אבל עבודות מהסוג הבלתי מוגבל יותר קשה למצוא מאשר עבודות מהסוג המוגבל. נכון. אני, על כל הצעת עבודה שאני מקבל שהיא בלתי מוגבלת, אני מקבל בחמש הצעות עבודה מוגבלות. זה משהו מאוד קשה שאתה אומר לי עכשיו, ואני כבר שמעתי אותו ממספר אנשים בגרמניה, שהשיטה הזאת שבה לעובד יש זכויות, לעובד הקבוע יש זכויות מאוד גבוהות, מאוד משמעותיות, היא די מקשה על הפיתוח העסקי בתוך של עסקים חדשים בגרמניה, ועסקים ישנים הם לאו ככה חדשניים. זאת אומרת, אנחנו גם דיברנו על זה, נראה לי שם על יד הזה אגם. אם יש עכשיו סטארט-אפ שמוקם בברלין, ויש, ברלין נחשבת כסוג של סטארט-אפ הוב כזה, הסטארט-אפ צריך אנשים שיתאבדו על המשימה, שיעשו אותה כמה שיותר מהר, כמה שיותר טוב, כי זה מאוד חשוב. אבל, רוב העובדים בגרמניה רוצים את החיים הנחמדים האלה, של בית עבודה, פיירבנד, כמו שאמרנו לפני כמה פרקים, לחזור הביתה והכל טוב, אי אפשר לפטר אותך. זה מודל שהוא טוב לחברות מבוססות שמייצרות משהו שתמיד יצטרכו. לאו דווקא זה מתאים לחברות שעכשיו בונות את עצמם. אז יכול להיות שאתה מקבל הרבה הצעות עבודה מהסוג של משהו זמני? בדיוק בגלל זה. זה לא נשמע לי בלתי סביר. דאבל נגטיב זה תמיד, תמיד אובפסקיישן טוב. לא, כאילו, אין ספק שזה משפיע על האופי של חברות ועל התוכנית העסקית שלהן, שהן לא יכולות לסמוך על כוח עבודה מהיר וזול ובעל תחלופה גבוהה. כשאני עבדתי בישראל, יצא לי לעבוד בסטארט-אפ או שניים, וזה היה גהנום עלי אדמות. זה ממש לא בשבילי, ממש ממש לא בשבילי. אני, תיתן לי את הפייר אבן שלי, תן לי את הזכויות הסוציאליות שלי ואת ההגנה מפני המעביד, ואני שמח, אני לא צריך לעבוד סופי שבוע וכל ערב עד אמצע הלילה. באמת שאין לי. כן, אבל מה הבעיה? אבל מה הבעיה מה שאתה אומר? זה בכלל לא בטוח שזה יחזיק מעמד לאורך זמן. זאת שיטה שהיא לא תחרותית בשוק הגלובלי. זה מאוד נחמד כשהשוק הוא מצומצם רק לגרמניה או רק מדינות שעובדות רק ככה.
ואז אין לך מתחרים. כשאתה עובד בצורה כזאת בגרמניה, והמתחרים שלך בארצות הברית, באנגליה ובישראל, ובסין, שלא לדבר, עובדים, אתה יודע, מתאבדים על המשימות ועובדים 18 שעות ביממה, שוחקים לעצמם את הצורה, הם יכולים להשיג תוצאות, אני לא מדבר על פיתוח עסקי לאורך שנים, אבל תוצאות מהירות, ולעקוף אתכם, לעקוף אתכם בפינה, במקרים של יזמות. יש לי לטיעון הזה שתי תגובות שונות, ובאות משני כיוונים שונים. הראשונה זה שמחקרים מדעיים בנושא הראו שלשחוק לאנשים את הצורה לא מועיל לפרודוקטיביות בטווח הארוך. נכון, אני מסכים איתך לחלוטין, אבל אנחנו לא מדברים על הטווח הארוך. ובנוסף לזה, כשמדובר ספציפית על כמות שעות העבודה ביממה, כמות ימי העבודה בשבוע וכו, להקטין אותם בדרך כלל מגדיל את הפרודוקטיביות. שיש לך 10 ימי עבודה בשבוע, אתה בדרך כלל הפרודוקטיביות שלך, סליחה, שעות עבודה ביום, בדרך כלל הפרודוקטיביות שלך נמוכה יותר מאשר אם יש לך 8. נכון. זה הטיעון הראשון שיש לי בעניין. הטיעון השני היה שקשת ההיסטוריה לוקחת אותנו מקיום סופר קפיטליסטי עם אפס הגנות לעובד שהיה לנו בתחילת המאה ה-20. דרך תנועות עצומות של תנועות העובדים להשיג את ההגנות האלה ולהקים אותם בחוק, להקים איגודי עובדים ולהגן על העובדים מפני המעבידים שלהם, אל מה שנקרא רייגונומיקס וניאו-ליברליזם, שהם התגובת נגד שבה לשבור את תנועות העובדים ולשבור את ההגנות על הצרכן. בישראל, בארצות הברית, התנועות האלה הניאו-ליברליות הצליחו מאוד. בסין ודומותיה, הם עדיין נמצאים במאה ה-19 של סופר קפיטליזם נטול שום הגנות. הם עוד לא הגיעו לקטע הזה של לחוקק את ההגנות. רק גרמניה נשארה עוד איפשהו ב-60s, 70s, כשעוד ההגנות האלה היו במקום, והניאו-ליברליזם עוד לא תפס כאן כל כך. עכשיו, בסופו של דבר אני מאמין שהרפורמציה הזאת, הניאו-ליברלית, נגד ההגנות לעובד, היא משהו זמני שבסופו של דבר העובדים כן הצליחו למשוך את המתולדת חזרה לכיוון הנכון. וכשזה יקרה, ואם זה יקרה, קרוב בוודאי שזה יקרה על הבמה הגלובלית בסופו של דבר, ואז היתרון היחסי של סין וארצות הברית וכאלה במקומות שבהם כלשונך העובדים יכולים להתאבד על העבודה שלהם, שזה דרך אגב מאוד ציורי, אני חושב שהיתרון הזה שלהם ייעלם בסופו של דבר. אבל אולי אני אופטימי, אני תמיד הייתי אופטימי. תשמע, אם הולכים לכיוון הזה, האמת זה משהו שלא חשבתי עליו, אתה יודע, רוב המשימות שאנחנו מבצעים בצורה סיזיפית היום, לא יתקיימו בעוד 5-10 שנים. כן, זה בכלל סיפור אחר, אם אתה לוקח אוטומציה לתוך החשבון. כן. ראיתי אתמול כתבה על סטארט-אפ חדש, שאתה מצייר לו מוקאפ של אתר אינטרנט, והוא כותב לך את הקוד שמריץ אותו. כן, שמעתי על הדבר הזה, זה די מדהים. כשאתה מכניס אוטומציה לעניין, אז באמת הדברים משתנים לחלוטין, כמו לדוגמה 5 מיליון נהגי מסעיות שיהיו מובטלים בחמש שנים הקרובות. 2 מיליון בארצות הברית, משהו כזה. זה הסכומים שמדברים עליהם. אבל מה שאני אומר, זה אם אנחנו מדברים על פיתוח עסקי קצר טווח, הוא מאוד קשה לביצוע בגרמניה. זאת אומרת שאם יש לך סטארט-אפ שנמצא בסן פרנסיסקו, והוא מתחרה עם סטארט-אפ שנמצא בגרמניה, אז זה לא רק הקשרים שיש לסטארט-אפ האמריקאי שינצחו, אלא גם שעות העבודה באותה תקופה קצרה של הפיתוח הראשוני. שמע, אני לא יודע למה אתה מתכוון כשאתה אומר פיתוח עסקי קצר טווח, אבל אם הכוונה היא לסטארט-אפים, תאמין לי, עדיף לי לחיות במדינה שבה דבר כזה לא מתאפשר. השאלה אם המדינה תחזיק מעמד. כרגע לא נראה לי שגרמניה בקשיים כלכליים קשים יותר מדי ביחסית. אני לא יודע. אוקיי. אנחנו נחיה ואנחנו נראה, נכון? אנחנו נחיה ונראה, כן. קשת ההיסטוריה ארוכה ומתכופפת לכיוון שלטון המכונות עלינו.
אומרים שהסינגולריות צריכה להיות בערך ב-2038-9, משהו כזה, שזה מצחיק, כי נראה לי שזה הזמן שבו נגמר האיפוק של הלינוקס. אם אני זוכר נכון. אני לא יודע בקשר לזה. המספרים כל פעם שאתה עושה את החשבון מציעים אחרת. הניסוח של קורצווייל לדעתי אמר שכוח המחשוב, ה-raw computing power, כאילו מבחינת המספר הפעולות לשנייה של המחשבים בעולם, יגיעו לרמה של היכולת האנושית איפשהו בסביבות 2040 ומשהו נראה לי. אבל אני לא חושב שהמספרים האלה באמת אומרים הרבה, זה תלוי בכל כך הרבה דברים. אם בכלל יש דבר כזה סינגולריות, מה שיש הרבה אנשים שמפקפקים בעניין, אני לא אחד מהם, אבל יש הרבה אנשים שמפקפקים בעניין. אם זה יקרה, זה יהיה תלוי לא רק בכמות המחשוב שיש לנו, אלא גם הרבה מאוד ביכולת שלנו לפתח את התוכנה ואת המדע של הקוגניציה למיניה. אבל הנה, לפני רגע אמרת שיש איזה סטארט-אפ שאתה מצייר לו מוקאפ של אתר, והוא מייצר לך את הקוד. זאת אומרת, אנחנו כבר נמצאים בנקודה שבה בינה מלאכותית יכולה לייצר תוכנה. לא סתם לפתור בעיה, אלא ממש לייצר את התוכנה. כן. אני מניח שעכשיו הזמן כבר לא יהיה רחוק להגיע למצב שבינה מלאכותית תוכל לעצב את הבינה מלאכותית שתפתור את הבעיה. או לחפש את הבעיה שהבינה המלאכותית צריכה לפתור אותה. ועוד כמה רמות רקורסיביות מעל זה. באינדוקציה אנחנו מגיעים מהר מאוד לסקיינט ב-2030. הוא לא צריך בכלל להיות מסוגל לשלוט בטילים הגרעיניים וביכולת הצבאית של מדינה, מספיק שהוא שולט ביכולת התקשורת של אנשים הפשוטים ברחבי העולם, ואז אנחנו בסינגולריות. אז אני לא מתיימר להיות מומחה בתחום. הדוגמאות שנתתם כולן דוגמאות למה שנקרא Narrow AI, אתה מכיר את ההבדל בין Narrow AI ל-General AI? לא, בוא תסביר לנו. Narrow AI זה תוכנה שאתה מגדיר לה את הפרמטרים של הבעיה בצורה מדויקת, והיא יודעת לפתור את הבעיה הספציפית הזאת. לדוגמה, מכונית שיודעת לנהוג בעצמה, אתה מגדיר לה מה זה כביש, אתה מגדיר לה מה זה תמרורים, אתה מגדיר לה מה זה פדל גז ומה זה פדל ברקס, והיא משם פותרת לך את הבעיה של איך לנהוג. General AI זה בינה שמסוגלת להגדיר לעצמה את הבעיות שלה ואת המשימות שלה ואת הדרכים שבה היא רוצה לפתור אותה. ומכאן לשם, כאילו אין ספק שבתחום של ה-Narrow AI, האנושות עשתה זינוקים עצומים בעשור האחרון, ואין ספק גם שבשנים הקרובות זה יהיה תחום שאנחנו נגיע בו לדברים שאנחנו לא חלמנו שיכולים להיות. בתחום של ה-General AI לא היו הרבה התקדמויות לאחרונה. אוקיי. אתה מבין מה אני אומר? אני לא בטוח. אני חושב שדווקא בקטע הזה, לדוגמה, אני שמעתי על מחקר שהוא אמנם Narrow AI, אבל הוא מתקרב, הוא כבר נושק למקומות אחרים. אמרו, בוא נשים על כלי רכב כלשהו, אני לא זוכר בדיוק מה, בסדר, אפילו סתם מכונית צעצוע, נשים מצלמה וניתן לרכב להסתובב, לא זוכר באיזה צורה. ואז נתנו ל-AI בעצם ללמוד בהינתן תמונה מסוימת מה התמונה הבאה שהיא מצפה לראות, וזה עבד די טוב. עכשיו, אתה יכול להקביל את הדבר הזה בוא נגיד את זה, תינוק שמנסה להבין איך העולם עובד. הוא רק, אתה יודע, הוא רואה, בסדר, הוא גם שומע ועוד כל מיני דברים, והוא מנסה להבין איך מצב אחד הופך להיות מצב אחר, קשר של סיבתיות. עכשיו, קח את זה כמה צעדים קדימה, אתה כבר נמצא בג'נרל AI. אני לא חושב שהדוגמה שנתת יש לה באמת קשר לסיבתיות. אני חושב שיש פה עניין של prediction, כן. prediction זה לא סיבתיות? לא, כי הרבה מאוד מהneural nets האלה שמשתמשים בהם היום בדיפ לרנינג,
אני מקווה בשביל המאזינים שזה לא נהיה יותר מדי טכני כל הקטע הזה של AI, אבל... היי, אנחנו חנונים ואנחנו נדבר על חנונים, על דברים של חנונים. סבבה. אז הם, כל הקטע הזה זה לעשות להם טריינינג על איזשהו דאטה סט, ואז אתה נותן להם דאטה סט חלקי והם משלימים אותו. במקרה הזה נותן לך את התמונה הנוכחית ונותנים לך את התמונה הבאה. כדי להכניס פה את החלק של סיבתיות, אתה צריך להכניס פה את הקטע של יכולת הכללה על דאטה. שהמכונית תבין שהתמונה הבאה היא על איזשהו רצף של זמן. שהיא תבין שמדובר באיזושהי מצלמה שתופסת איזשהו עולם תלת ממדי. שתבין משהו. כאילו... אני לא חושב שאנחנו הגענו עדיין למצב שבו יש לנו איזושהי מכונה שמסוגלת לעשות הכללה אמיתית על בסיס דאטה. יש לנו מכונות שיודעות לנבא, ויש לנו מכונות שיודעות לעשות קלסיפיקציה, ויש לנו מכונות שיודעות לעשות כל מיני דברים משוכללים, אבל גנרליזציה והכללה, אני עוד לא חושב שאנחנו... אני חושב שהמידע שלך מעודכן בערך ל-2016, הוא לא מעט התקדמיות בנושא הזה בשנה וחצי האחרונות. יכול מאוד להיות שאני טועה, אנחנו... תכף נראה, נכון? תכף נראה, תכף כולנו נמות. או כמו שאני אוהב להגיד, יהיה רע וכולנו נמות. בעזרת השם. אין. טוב, נראה לי שאנחנו חיסינו לא מעט נושאים כאן היום. כן, זה היה פרק יפה. זה היה פרק יפה. שנסגור? נראה לי שנסגור. אתה רוצה להביא סגירה? אני אביא סגירה. יאללה, תביא סגירה. אבל רגע, אבל אל תשכח את הקטע הקטן הנוסף שקלטנו ברוח ליד פונדק אסה. אז תודה שהזנתם לנפול של נמושות. אם אתם מקשיבים לנו ביוטיוב, אל תשכחו לעשות לייק אנד סאבסקרייב וללחוץ על הפעמון הקטן שתדעו כשמגיע עוד פרק. אם אתם שומעים אותנו דרך תוכנת פודקאסטים כזאת או אחרת, אתם מגניבים. אנחנו אוהבים את כולכם, תודה שהזנתם, ולשנה הבאה מחוץ לישראל. מה שהוא אמר. מה שהוא אמר. ועכשיו לקטע בונוס. יאללה. ביי. יאללה ביי. היי מוקס. היי ארנב. אנחנו עכשיו בפונדק קאסה. כן. זה כיף כאן. כן. פסטורלי, נחמד, מכינים לנו אוכל. אתה גר בפאקינג חור. זה נכון. חור יפה, אבל חור ננדלס. יש חורים גרועים ממנו. יש. יש כאן המון אופנועים. כן, זה נכון. והם עושים ורום ורום. סך הכל, לא רע. לא רע. לא רע. החיים על מי. החיים על מי? מנוחות. אני מאשר את המסר הזה. יאי, נשאיר אותו פתוח. מה יכול לקרות? כן. אמרת שאתה מצנזר את עצמך. כן, אבל עכשיו שפתחנו את המיקרופון, אין לי מושג על מה לדבר. על מה צנזרתי את עצמי? אני לא יודע. על הטיסה? וואי, אתה אחלה טיסה. אחלה טיסה. הספרתי לך שהדלת התחילה איתי? כן. אבל לא הייתי בטוח בזה שהתחילה איתי? כן. אז לא התחלתי איתה? כי לא רציתי לצאת דוש? כן. יפה. אתה לא יכול להתחיל עם דלת ולא לצאת דוש. גם אם היא רוצה אותך? גם אם היא רוצה אותך. זאת אומרת, גם אם הדיילת רוצה... אם היא מתחילה איתך, אז בסדר, אוכל. אבל אתה לא יכול להתחיל עם דיילת בלי לצאת דוש. אוקיי, ואם כאילו היא נועצת במבטים במשך 5 דקות באופן רצוף ומחייכת? תחייך חזרה ותחכה שתפנה אליך. מילים לחיות לפיהם? אפילו לא ידעתי שאני כזה. כן. אחת טיסה. ובאמת התגעגעתי
לקטע הזה שאפשר לתזמן תחבורה ציבורית על הדקה, שלא לדבר על השנייה. כן, הכל... אמרת שעה וחצי והגעת תוך שעה וחצי. לא כולל זה שסגרו לך כאן את, את הכביש הראשי בגלל חפץ חשוד או תאונה או אני לא יודע מה. והייתי צריך ללכת עם המזוודה איזה, שעת, איזה 2.5 קילומטר. איפה ירדת? רובזל? רובצל. רובצל. כן. יש איזה 2.5 קילומטר. יש איזה 2.5 קילומטר. כן. אז עוד חצי שעה תוסיף ככה למניין. לא, גם הטיסה הקדימה אותה זה... בזמן שהטיסה הוקדם ב-20 דקות. הוא טס מהר. טס מהר? אני לא יודע, הוא שם גז. אתה צריך להסביר לי איך אתה קונה כרטיסי טיסה. מה זאת אומרת? אני נכנסתי לקייק, ונכנסתי למומונדו, ונכנסתי לסקייסקנר, ובכולם שמתי את השאילתה. ואז ראיתי שבכולם איזג'ט מנצח. ואז ראיתי שהמחיר ככה, ואז נכנסתי גם לאתר של איזג'ט. כל אחד מהם באינקוגניטו ווינדו אחר. ובאתר של איזג'ט עצמו היה הכי זול. הבנתי. הייתה... מה, המחיר הבסיסי של הטיסה היה 75 יורו. כמה זה עלה עם מזוודה? 37. אוקיי, אני בסביבות ה-100 יורו. כן. אוכל. 110. אוכל, פעמיים אוכל. לכיוון. פעם באה, אני נראה לי אתארגן על זה. על טרולי. על טרולי. כן. למה מה שיש לך פה זה טרולי? לא, זה לא באמת טרולי. זה יותר גדול ממה שמותר לעלות לקבין. הבנתי, אתה רוצה טרולי של קבין. בדיוק. ואז אתה צריך לחכות עד שהוא יוצא ואתה צריך לשלם. אבל מה, מסתבר שהיום בישראל מוכרים המון טרולים שלא עומדים בהגדרות של חברות הטיסה. כאילו, ההגדרות הן נגיד 55-56 סנטימטר בגובה, נניח, בכל הממדים, אבל נניח הגובה, אז מוכרים לך 57 בלי הידית. כאילו, מה? מה, אתם פגרים? אני חושב שזה מאוד סמלי. כן. מאוד ישראלי, בוא נגיד את זה ככה. אני לא בטוח שזה ישראלי, נראה לי זה... זה כלל עולמי. הם עושים את זה כדי שחברות הטיסה יוכלו להגיד לך בשדה התעופה בכל העולם. לא, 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 אתה לא יכול לראות את זה לזה. בבקשה, 50 יורו, תשים את זה ו... אז אתה חושב שחברות המזוודות בקהוץ עם חברות הטיסה? בוודאי. אתה יותר קונספירטיבי ממני ואתה מפקפק בקונספירציות שלי? אני לא מפקפק. ויש לך. אני לא מפקפק בקונספירציות שלך, ואנחנו דיברנו על זה. אני לא בן אדם קונספירטיבי. אני לא מפקפק בקונספירציות שלך, אני פשוט לא מכיר אותן. הן חדשות לי, זה הכל. תגיד, מה קורה עם האוכל שלנו? אני כבר רעב. לא, זה ייקח זמן. כמה זמן זה ייקח? 10 דקות. וואו, מלא זמן. זה הראש אוור שלהם עכשיו, כמו שאתה רואה. אני רואה שולחן וחצי תפוס. בדיוק, ראש אוור. פוף. תקשיב, אתה גר בפאקינג גדרה. הייתי בטוח שאתה גר ביבנה, אבל אני מתקן את עצמי. לא, לא, זה כפר. כן, לא ברור. למה עברת לכאן בשביל לגור בכפר? כי זה לא בישראל. תשובה נכון. אני אקבל את התשובה הזאת. אבל, תשמע, יש כאן גם טיפוסים... אתה נראה חריג כאן. כאילו, אני מניח שאין עוד אנשים כאן שנראים כמוך, ואני מניח שאם התושבים החליטו להתאגד ולהילחם בנגע הזר שבא, אתה תהיה הראשון שמועמד אל הקיר. לפחות אני לא קושי. זה נכון. זה נכון. צד שני. בוא. אתה הולך עם שרואל, זה ורוטו סגול. סגול. וקפקפים תנכים. סנדלים. ויש לך, אה? סנדלים. יאללה? לא, זה לא סגור מאחורה. כן. סגור מאחורה? לא. אז זה קפקפים.
זה ההבדל. ויש לך בוטמס על ה... אני לא יודע מה... באדם, ו... לא, זה אפשר להתעלם. יש לך לק על האצבעות, אפשר להתעלם, אפשר... אם נגיד... התושבים כאן היו מחליטים שיש... צריך להוציא את הגורם הזר מתוך, אתה יודע, את העוקץ הזה שנכנס להם בכפה, אתה תהיה העוקץ. אין ספק, אבל תשמע, לא חסרים כאן ווירדוז. באמת? ווירדוז מקומיים. אני ראיתי רק סחים בדרך. טוב, אז... סחים, בלעת! אתה יודע, 99% מכל אוכלוסייה הם סחים. לא. תלך, 5-7 קילומטר לתוך העיר, אין סחים. כאילו, יש, אבל הם נבלעים. טוב, מחוץ לעיר. עכשיו, אנחנו לא מדברים על סחים ברמת החומר. אנחנו מדברים על סחים ברמת ההתייחסות לחיים. אנחנו רואים עין בעין בהגדרה של סחי, נראה לי. לא, רציתי אבל שהמאזינים שלנו יראו גם. נגיד, אתה זוכר את הסרט פחד וטוב בלס וגאס? זוכר. זוכר ש... אוקיי, כל הסרט הוא אומר This is not a good town for psychedelic drugs. ואז... ואז בסוף הוא אומר איזה כיף, סוף סוף go back to La La Land to be one of the... להיות אחד מהמוזרים, להיות מוזר... להיות עם כל המוזרים שהם כמוני. אתה לא מרגיש כמו קצת בלס וגאס? בבזוקו סירקס? אני מרגיש out of place, לא משנה איפה אני נמצא. Okay. גם בישראל הרגשתי out of place, גם בתל אביב, גם פה, גם ומה... בתוך העיר וגם מחוץ לעיר, גם בהודו okay. הרגשתי out of place, כל מקום. Okay. אני חושב שזה חלק מהעניין למה לי אולי יותר קל להגר מאשר לאנשים אחרים. מכיוון שאני גם ככה לא מרגיש שייך לשום מקום. Very well. באמת היה לך קצת משהו מוזר בפרצוף, ראיתי את זה. מה? על מה אתה מדבר? Out of place, שכמוך. זה לא קומפיוטר, מה אתה מדבר? הוא מבלשט, זרום. מדבר לעניין ומכנה ל... תגיד, ארנב, אתה אי פעם עונה לעניין? ברור שאני עונה לעניין. ושונה לשניין, וחונה לחניין, ומודה למדיין. כן. למה שרנו את הבירות בבית? כן, אני שרתי את הבירות בבית כי לא הרגשתי נוח להסתובב בפאקינג גדרה או... בכל זאת גרמניה או צפת עם בירה ביד. מצד שני, אתה בתור בן המקום היית יכול להגיד לי בוא ניקח את הבירות איתנו, זה ייקח זמן. כן, צדק, כאילו הייתי צריך לחשוב על זה. כן, זה עוד מעט יהיה לנו אוכל. כלומר, לי יהיה אוכל, לפיבי יהיה אוכל, לך לא יהיה אוכל. לא יודע איך אתה תפתור את הבעיה הזאת. אני לא רואה בזה בעיה, יש לי בורקס. למאזיננו, ארנב הביא בורקס. ארנב אכן הביא בורקס. מה הוא יביא מארץ הקודש, אם לא בורקס? מוצר הקודש. קודש הקודשים. נקדש בקודשו את בורקסו. ובורקסנויו. האמת, יש לציין שמדובר לא בבורקסים פר-אקסלנס, מדובר על בורקסונים קטנים קטנים, כל אחד מסוג אחר. זה מאפים בהשראת בורקס. לא, זה בורקסונים. יש שם גבינה, יש שם קשקבה. אני חייב לציין שחלקם היו עם בצק שמרים ולא עם בצק אלים, שזה קצת לא בורקסי במיוחד. אינני יודע, מדובר במאפייה ממש טובה שאני אוכל בה הרבה, ולי אין בעיה עם השמרים האלה. לא אמרתי בעיה. היה כאן איזה רגע שחשבנו שהאוכל מגיע ואז התבדנו. כן, היה רגע קשה, הרגשתי אותו. טוב, תקשיב, אנחנו יכולים לדבר כאן עד מחרתיים, כאילו... טוב, כל עוד האוכל לא מגיע, אפשר להמשיך לקשקש. שאלה מתי תערוך את זה, זאת השאלה החשובה. לא, אל תדאג לי. לערוך אני יכול.
שנפתח עכשיו על נושא ארוך טווח, כי יכול להיות בכל רגע שמגיע האוכל. מגיע האוכל, נמשיך את המושא ארוך טווח אחר כך. כן. שמעתי שקיבלת הצעת עבודה לחול. נכון, קיבלתי הצעת עבודה. זה לא באמת הצעת עבודה לחול. זה אמרתי לאיזה חבר, היי, מה נשמע? אני בא לבקר בברלין, רוצה להיפגש? וואלה, אתה בא לבקר בברלין? כמה זמן? שבוע כזה. יופי, אז בוא נפגש באמת לבירה. דרך אגב, אנחנו מגייסים בלה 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 בלה. בא לך להיכנס לזה? אמרתי, וואלה. וזהו. אז תעשה ראיון? לא ראיון, הוא כבר מכיר אותי. הוא מכיר אותי גם מקצועי. אז? אז אני אדבר איתו, ואז אני אחשוב ביני לבין עצמי. הבנתי. ואז אולי אני אקח את זה, ואולי לא. לא מדובר ב... בתכנות שאני מרגיש נוח איתו. מדובר במשהו. משהו קיים. מאוד מסתורי. לא, כי אני מתכנת לרוב אלגוריתמים גבוהים וזה... מדובר על תכנות סתם כזה. כאילו, לייצר איזו אפליקציה. הבנתי. לא בפסגת שאיפותיי המקצועיות, אבל זה קל. ומשרה לטווח ארוך או פרויקט כזה? לא ברור. זה אני צריך לדבר איתך. אבל סביר להניח, עם הניסיון שלי בדברים האלה, שבה שאתה מתחיל לעבוד במשהו כזה, לא משנה באיזה קונפיגורציה, זה נסחב. אתה מתחיל עם משהו אחר, ואתה מגיע, לוקחים אותך אחר כך למשהו אחר. מקסימום תהיה איזה הפסקה אחר כך, או שזה ימשיך קצת יותר עומס, קצת פחות עומס. ברגע שמתחילים להכיר אותך, מתחילים להכיר אותך. צריך לחשוב על זה. כי זו ירידה מאוד רצינית ברמה מבחינת. דווקא עכשיו החלטת לחדש את החוזה שלך לבירה? לא, מה, לחדש את החוזה שלי לדירה זה אומר... כאילו, לא לחדש את החוזה שלי לדירה זה אומר לקחת את הדברים ולארוז אותם במהירות C ולא להגיע לכאן, נכון? כן. אז זהו. באמת לא יהיה לך בעיה לצאת מהחוזה אם תצטרך? לא. צריך למצוא מחליף, אני יודע. ויבוא ארבעה. כן, שכחתי איפה אתה גר. כן. לא, אין בעיה. זה אחד מהיתרונות של אותו. זה סליחה. רעש. עכשיו זה בהקלטה. לא נורא. אבל את ההקלטה אפשר לערוך. לא מכניסים הכל למשהו מוקלט. וטוב שכך. כן, כי אנחנו כבר מדברים איזה חצי שעה ברצף. אל תגזים, אנחנו מדברים בדיוק רבע שעה. הזמן עובר שנהנים. כן, יש איזה אפקט של כשאתה מדבר בפודקאסט שהזמן עובר, מרגיש אחרת. כן. הוא מרגיש יותר מרוכז, יותר מדויק. יפ. אתה מפחיד. היינו צריכים להביא את הבירה. היינו צריכים להביא את הבירה. כן. אם יש משהו שאני יכול להגיד לגבי כמעט כל אירוע בחיינו, זה שהיינו צריכים להביא את הבירה. ישוד אבסן את הבירה. באמת, היינו יכולים לקחת גם כאן בירה. בטוח שהם יודעים לנו. אין ספק. ללא ספק. האמת, יש כאן איזה סופר אפילו, שהיינו יכולים לקחת אפילו שני בירות ככה. יותר מזה, יש מכונות משקאות. אולי נקנה וויסקי. מה אתה רוצה? אולי נקנה וויסקי. קנה וויסקי. יאללה. אגב, אתה שותה וויסקי? מה אתה שותה שהוא לא בירה? כשאתה שותה. אלכוהולי? כן. יש לי וודקה בבית. אני לפעמים עושה לעצמי ווייט ראשן כזה משעשע אותי. וודקה טובה? או וודקה... היא בסדר. איזה? לא זוכר. אוקיי. וודקה זה טוב. לפעמים אני עושה לי איזה מזרג מוז. יש לך מיץ תפוזים או אשכוליות? יש. יש לך half and half בשביל הווייט ראשן? יש לי, כן. או שאתה עושה לעצמך בלק ראשן? לא, לא, ווייט ווייט. ווייט ווייט. יאללה, בוא נהיה לבובסקי. סבבה. יאללה. אתה יודע, לא זוכר אם אתה היית בערב הזה. איזה? אי שם בעבר רחוק מאוד. בצרפת.
אוקיי, האוכל הגיע. אז פודקאסט, נתראה אחר כך. תודה.